debate against the corruption of our government. טוב, אתמול הפגנת השמאל ברוטשילד, בין היתר, צריך לומר, היו גם קריאות כמו תחוסל הציונות, לא נמית ולא נמות בשירות הציונות. היו גם כאלה שהתעמתו עם האנשים הללו. איך אנחנו באמת צריכים להתייחס? בשלטים של BDS וכל מיני דברים כאלה. כן, דברים כאלה, ואתה יודע, ואני רוצה להגיד, הנה, אני נקה, הרי ברור איפה אני נמצא בתפיסת עולם. איפה אתה נמצא? אתה לא יודע? אתה רוצה שיזכיר לך? מרכז מתון. בשמאל המ� מצד אחד בוא נהיה אגונים, היו שם כמה, לא יודע, 10,000, 30,000, לא משנה כמה, מדובר במיעוט קטן, זה ברור, זו לא ההפגנה, בסדר? מי שבא וקרא להפגנה, זה לא בא לעשות הפגנות של BDS, זה מצד אחד. מצד שני, וראיתי את הסרטונים האלה, יותר אנשים ראו את שלטי ה-BDS אתמול ברוטשילד, מאנשים שראו את רבין במדי SS בכיכר ציון. חזק. ואני אשאל אותך שאלה, עזוב עכשיו על ה-BDS. עזוב, אני לא בא מתחילה. אני חזק. סוף סוף מישהו אמר פה משהו עם משמעות בתוכנית. כן, מדי, זה קלמן, אבל כן. אני רוצה לטעות איתך. הרי שמאל, בכל העולם, אני שואל אותך את השאלה, אז הוא אמור להיות להטיל ספק בממסד, אתה יודע, לחשוד במניעים שלו, בכוחו הריכוזי, הרי חוק ההמלצות, הרי ברגע שיצא ממנו ביבי, אמור להיות חוק שיתמכו בו אנשי שמאל. אבל אין שמאל ימין, יש הפועל מכבי. בוודאי ובוודאי שזה חוק, גם אם ביבי היה נכלל בתוכו, אז עדיף ככה, מאשר שלא יהיה חוק בכלל. ובעיקר אני רוצה להגיד משהו על ההפגנה הזאת, תראה, הם חושבים שהם יוכלו להביא עשרות אלפי אנשים כל שבוע, כבר אתמול היו פחות, יהיו עוד פחות, אם זה לא היה בשדרות רוטשילד, היו באים עוד פחות, והם חיים בפנטזיה. אני אשאל אותך משהו אחר, אתה... אני אגיד לך מה יקרה בשבועות הבאים? זה יהפוך להיות יותר ויותר מאורגן, יותר ויותר ממומן, עם יותר ויותר אוטובוסים, זה מה שיקרה. ואני רוצה לטעות אתכם שאלה עכשיו באמת, על הטיעונים. הרי יש שם המון שנאה, הרי תמיד אומרים, הימין, אתם שונאים, איתמר בן גביר הם שונאים. אני שמעתי אתמול את ה... אתה יודע, עזוב, נניח אתם צודקים, אתם מדברים, ממשלת זדון, נניח אוקיי, זה הדבר הכי חמור בעולם. ממשלת זדון זה סלוגן. מקרוא ממשלת זדון, אני אומר. ממשלת זדון, ממשלת זדון זה סלוגן. נתניהו למעשיהו, זה בטח גם... כל קל ביג'יומו. תן לו בתצירים, תן לו בסורגים, תן לו בסורגים. אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שההפגנה הזו, מה לעשות, היא הפגנה שמאל, היא לגיטימית לגמרי. לחלוטין. רוצים להפיל ממשלת ימין הכי לגיטימי בעולם. מה שמדיר שינה מעיניי, זה מילא שהתקשורת מקדמת אג'נדה משלה, מילא שהיא לא מסחרת את כל האמת. שידור ישיר מהפגנות אתמול. אבל שהם משקרים, שהם מציגים את זה כמשהו אחר, כשהם יודעים את האמת, זו בעיניי סכנה אמיתית. אתם מפספסים לדעתי את העיקר. את העיקר שבערוגות השמאל צומחים אנשים פשיסטים, מסוכנים. יש את איגל... לא, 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 פשיסטים זה אנחנו. יש את החבר'ה האלה של איגל רמב"ם. איגל רמב"ם פעיל חברתי. זרקו אבנים על אוטובוס של להבה. פיצצו אירוע של בן ארי שבא עם ילדים, צעד עם ילדים של עוצמה יהודית, אבל המשטרה כשאתה בא אליה, לא, איזה תופעות של חופש ביטוי, לא עושים להם שום דבר. המשטרה מגלה אוזלת יד מול האנרכיסטים. לא, אלימות, לא. ארי, הם נוקטים באלימות, הם נקטו באלימות נגד דוקטור בן ארי. אני לא מסכים איתו, אבל הם נקטו בגלל דוקטור בן ארי. היה לי אז בפרשה עם דוקטור בן ארי, היה לי ויכוח איתם, ויכוח נוקב. ואמרתי להם, כן, אמרתי להם. תגיד, למה עושים הנחות על הדברים האלה, על האלימות הזו? למה זה לא מעניין? אלימות, יש אלימות. אם זה היה לא הרגבעות, היו עוצרים את כולם, אתם מעליכים. באמת אתה שואל? כן, אני באמת שואל.